ושלום חברים שלי, וחזרתם לעוד פרק של ינון המלך, והיום אני משחק את הסקאי בלוקס. לא הסקאי של השמיים וכאלה, היום אני משחק את הסקאי של הבד רוס וכל זה, העולם הזה. סוף סוף יאיר, חבר שלי, הראה לי מאיזה כמה זמן את הדבר הזה, איך אני יכול לשחק את זה, ועכשיו היום אני אראה לכם היום פרק על בד רוס. אז יאללה, בואו נתחיל. לפני שנתחיל את תרשמו למנוי שכמובן, ותנו לי לייק, מתחילים. טוב, עכשיו כשנכנס כאן, בד רוס. כן, אני אשים חבר. אנחנו עוד כמה לחוד מתחילים. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1. אני עם שני חברים, חשבתי שזה יהיה רק שניים. בסדר, אנחנו קבוצת האדומים. עכשיו הדיימונס, כי לעשות לנו פרוטקצ'ן לכל המקום. כן, אני אחכה פה שכם אחרי שיבוא ל... להציל אותי או משהו, כי אני לא רוצה לחזור בלי דיימונס. לא עוד כמה תהיות תקוע כאן, אבל עדיין. טוב, בוא נראה אחד מהבט שמישהו נהרס. כן, של הבלויים. הבלו בט שאני נהרס. שיט, טוב, זה יחסית משחק התחלה די לא טוב. אם אני אמות עכשיו אני לא אחזור. שיט. איי, טוב, משחק ראשון לא הלך לי משהו. לא היה מה לעשות, אלא אחרים. טוב, יאללה. בוא ניכנס עוד פעם. אני משחק עם חבר אחד. הנה, זה העולם. וואי, וואי, איזה עולם זה? עוד לא הייתי אומר מה זה, מה זה? כאילו פחים קדושים כאלה שאפים. בוא נעשה שניות, יאללה, נוחתים. שש. 5, 4, 3, 2, 1, התחלנו. אני הפעם עוד פעם האדומים, איזה פוקס. לא ציפיתי להיות האדומים פעמיים, אבל בסדר. שנייה, אני
מצטער אם אתם רואים את זה, שפשוט מלא תקיעות. או, כבר האפורים נהרס לנו את זה. ולפינק, כנראה. אה, לפינק לא, לבלו. לבלו כבר גם מתו. ריבי. נותנים פה נשים האלו. בלו, אם אני חושב ככה, אני כבר מתו. אוי, שטפלתי מעולה רק בגלל התקיעות שיש לי למחשב. נחזור. אין חזר, כן. אני אחר גם אני תקיעות. נקנה לנו גם... כמעט אמור יותר טוב מספיק איירון. אבל עכשיו אני רוצה לקנות לי מהאלה עץ, כן שאני חושב שלא יהיה מטובל שלא תרס, מה יקרה? אוקיי, עכשיו לא תרס, נוסיף עוד שניים עכשיו שלא תקרה קודם נאפל בעיקרון אם מת זה עוד מישהו, איזה עוד קבוצה? אה, ווייט, הקבוצה של ווייט מתה. פאק, נפלתי שוב עם הארמור וזה. טוב, בטח אתם רואים אותי עכשיו כאפס, אבל זה באמת לא כזאת אשמתי, אני פשוט לא רואה את הבלוק, חשבתי שאין שם בלוק. אבל אני עדיין נשאר עם ארמור הפרוטקשן מאחור, אז רגע, בוא נשפר את עצמי, ניתן לי כבר עוד גולדן אפל. וניתן לי... שנייה, תחזור לה. ניתן לי בלוסון. או, עשינו פרוטקשן החרבות. פשוט עכשיו הפעם אני אקפוץ. הופה, הנה, עכשיו ידעתי שיש את זה. האפורים מתו, ואני נראה לי עדיין נשארו שם. שם, לא, הם לא כאן. אז בואו ניקח את האנגרידיאנס, שניים. אני חושב שלהם טוב בהם. בינתיים, הקבוצה שנשארו זה... או, חשים רפיצות, שילד. אה, הם הביאו לנו שילד, כי זה 50 שקל, זה סקנדס של המשחק, זה הביא שכל השחקנים שילד. טוב, בוא נחבר מזה עוד פרוטקצ'ן. נאבד, נביא לארמור שלנו. נביא גם את זה. מה אני צריך לחץ בקשת? כן, נקרח קשת ארוז. אוקיי, שעכשיו אני אחכה חץ בקשת. עכשיו זה כבר ברקת, אבל אין לי בלוקים. שיט. אה, רד, עשה שם גשר. בוא נלך דרכו, להרוג אנשים. I'm coming להרוג אנשים! ראי, תודה חבר שלי שעשה לנו איזה גשר על מלא גודן אפל, שלא יהיה פה איזה קטע. פרופ אחד, ניקח את הגולד עצמו. גולד, כן, רוצה לקנות לי עוד טיפה ארוז. טיפ טו גנג'נד. לא יודע בדיוק מה זה אומר, אבל בסדר. אני רואה עם זה אירו. try to shoot them. אוקיי,
וזה קורה, אתה באמת לפיד אותו ככה, איזה בושה. שיטוי, פיל אותי! לא! פאק, מתתי. יאללה, אני אפשר לעשות את הבית, היא עוד שם שמידה. אומייגד, אומייגד, אומייגד. טוב, רגע, בואי נקבל את הגרדיאנס שיש לי עד עכשיו. נקבל את הביצת איירון גולם, אבל זה לא הספיק לי. נקבל עכשיו מספיק איירון גולם בשביל איירון גולם. שש עשרה, שבע עשרה, שמונה עשרה, שש עשרה, עשרים. עוד שאנחנו עושים יש לנו איירון גולם, זה כיף. אני חושב שזה איירון גולם, באמת הביצה, אני לא יודע מה היא. אי פעם מישהו ינסו להרוג אותנו, ווי ווי, אולי נראה לי אצליח. רגע, נכון יש לנו הרבה גולד, בוא נביא עוד וול. שמתי לנו כאן עוד גולם. בוא נביא לנו לצב דיימס, הוא יכול לתת לנו עוד צ'יקמנס. ואני יכול לעשות משבע דיימוס. ארבע דיימוס, בוא נעשה לעוד ארמור, חזק יותר. חושים או חזקים. עוד אחד מהמיטות של מישהו מת. מה זה של מי? רד זה רק אני, לא מתנו, גם יהיה לו ולא בלו כבר נראה לי מתו. לא יודע של מי מת. עוד מגיע ברקת. אוף, אני שונא אותו. מתתי. אבל בטח אנחנו מתקדמים יפה, עד עכשיו לא מתנו. אבל אני רוצה לסיים איתם מעצבנים. שמונה גולד, עשר גולד, יופי, בוא ניצור לנו עכשיו בגר סור, חלב מהאיירון, חושפת עם חלוף.
אף אחד לא יפרוץ, אנשים כאן איירון גולם שיפרק אותם הכל. לא, אני לא רוצה כל כך כזה למות. אני לא רוצה שיהיו רק תקיעות. תפסיקו לי תקיעות. בואו ננסה להשיג עכשיו אמרלדס. I don't know if we kill him or not, this man Jesus come for the yellow. Just kill me. ובסנו בגלל שאני תקיעות. טוב, זה היה הכל היום חברים שלי בבדרוס, ואני אתראה בפרק הבא ויאללה ביי.